יריב אופנהיימר, אני מקווה שלא לקחת קשה מדי את העובדה שהפלסטינים לא עברו את משוכת מועצת הביטחון בשבוע שעבר. תמיד ידעתי שאפשר לסמוך על מדינה כמו ניגריה, ומזל שלא אכזבה אותנו הפעם והצילה אותנו בהצבעה הזאת. ועל אוסטרליה, אבל עוד ניצחון כזה ועבדנו. לא בטוח לגמרי, אבל נדבר על כך בתוכנית. ראש בראש. שלום לכם, מזג האוויר הוא גונב קצת את תשומת הלב מהבחירות, מהפוליטיקה, ברוך השם, אבל השלג נמס בסוף והפוליטיקה לא. גם הבחירות לא, עוד כבר 70 יום, משהו בסדר גודל כזה. רק שנתניהו לא ייקח את הקרדיט לגשמים על הממשלה שלו. תלוי כמה ירד, כן. פעם אמרו ששמיר לדעתי התגאה שהוא הצליח למלא את הכנרת, אז... זה נכון, אתה יודע מה? מאז 92 הכנרת לא התמלא מאז שמיר. אם נתניהו מחפש הישגים בדמות גשם ושלג, שיהיה לו לבריאות. אתה יודע, פוליטיקה בחירות, ההתפתחות הכי מעניינת מבחינתי של הימים האחרונים זה שאברום בורג בחדש, והוא נוסע לצורך כך בשבת, פיקוח נפש הוא אומר, וראיתי שמחתי לראות שאפילו יוסי ביילין במאמר בישראל היום מסתייג מכך. מה אתה חושב? קודם כל אברום, אני לא בחדש, אבל אני מעריך את אברום בורג על האומץ ועל החשיבה. אני מכיר את האג'נדה של אברום בורג של השנים האחרונות, שמדברת על הצורך ליצור שיתוף פעולה אמיתי, פוליטי, בין מסגרות שהן יהודיות למסגרות שהן ערביות. גם מפלגת העבודה יש ערבים, נכון? במרץ. נכון, אבל בחדש אני חושב שההגמוניה היהודית עם קצת ערבים משתנה, והמאזן שם אולי אפילו מתהפך. אני יכול להבין את המהלך הזה של אברום בורג. יש בו, בפוליטיקה חסרים לנו אנשים שיש להם אומץ גם להגיד דברים ולעשות דברים. אבל חדש כבר לא ציוני, זה יוסי ביילין אומר, לא אני. אני מודה שמה שלי מפריע זה קצת מרחק הזמן, ובכל זאת עברו כמה שנים, אבל לא הרבה שנים מאז שאתה יושב ראש הסוכנות היהודית, ועד שאתה מגיע למפלגה כמו חדש. עדיין אברום מייצג קו שאי אפשר להתעלם ממנו, וצריך גם לחשוב עליו איך מייצרים שותפות אמיתית בתוך הדמוקרטיה שהקימה התנועה הציונית כאן במדינת ישראל, איך מייצרים שותפות אמיתית בין יהודים לערבים, ולא רק בחדש, ולא רק מפלגת העבודה, גם בבית היהודי עכשיו מתמודדת ענת חזקיה, ערבייה ישראלית מעכו. כן, אבל אתה יודע שזאת לא שותפות, זה אולי סוג של, במקרה הטוב, איזה סוג של דו-קיום, עלי תאנה שאיננו יהודי. זה לא מדובר במפלגות יהודיות, דרך אגב, מפלגות שגם תמיד מרשות לעצמם להקים קואליציה ללא המפלגות הערביות, וזה שהוא בא ואומר, אני רוצה לנסות ולהקים שותפות כזאת, בעיניי זה מעניין, ויש בעניין הזה גם צדדים חיוביים. אתה יודע מה, אני מקווה שאברום בורג יבוא לפה, מעט לעת פה משתתף בתוכנית, אז אולי עוד לפני הבחירות. אם תקליט בשבת, אני בטוח שהוא יראה בזה פיקוח נפש. צריכים לעשות את זה בשבת כדי שהוא יבוא והוא יגיד שזה פיקוח נפש. לא, התוכנית שלי לא פיקוח נפש, לא עד כדי כך. תשמע, פריימריז בליכוד, קרה משהו מעניין. ההודעות של השמאל, ואפילו חלק מהתקשורת, אוכלו מראש. וישר אמרו רשימה קיצונית, טטטם, הליכוד, זה לא הליכוד של פעם, אבל עובדה שחוטובלי ופייגלין בחוץ, בואו נראה ככה, אותם עוד עדיין אופטימיים עם שניים ביום הפריימריז. לאיזה מקום תגיע היום? אין לי מושג, אתה יודע. אין לך אפילו השערה, עשירייה ראשונה? רק אלוהים יודע. אני מקווה להתקדם משבצת או שניים. בקדנציה הזאת הייתי סגנית שר, זה לא סוד שציפיתי להיות שרה. אני מאוד מקווה שבקדנציה הבאה, בהינתן זה שננהל מאבק רציני ואנחנו נרכיב את הממשלה הבאה, הליכוד ירכיב את הממשלה הבאה, שאני אזכה להיות סביב שולחן הממשלה. חברי הליכוד בחרו באמת באיזון הנכון, באחריות, רשימה שאני חושב שהיא הטובה ביותר מכל המפלגות. טוב, קודם כל אני לא מבין מה נתניהו כך גאה ברשימה המתונה שלו. אלקין, לוין, רגב, הם לא בדיוק אנשים מתונים שהולכים על פי תורת ז'בוטינסקי, הם אנשים שההבדלים בינם לבין בנט הם אולי בפינצטה, במיקרוסקופ, טוב, זה גם אפשר להגיד שהעבודה ומרץ עוד רגע יישב פה. לא, אבל אני חושב מועמד במרץ, ההבדל ביניהם לא גדול. אני רוצה לאמר שאם דן מרידור או בני בגין היו מתמודדים בליכוד, גם בפריימריז האלה, הסיכוי שלהם לעבור היה קטן יותר, אבל הוא כנראה היה טוב יותר מהתוצאה הקודמת. אני בכל זאת רוצה גם לפרגן טיפה לליכוד.
אבל ממש מעט, לא להתרגש. למרות שבעיניי בסוף זה כמעט קוסמטיקה, ועדיין השדרה המרכזית של הליכוד היא ימנית מאוד, השלטון של המתנחלים, השלטון של אותם אנשים שמצביעים הרבה יותר ימינה מהליכוד, אבל חברים ומתפקדים בהמוניהם בליכוד, השלטון הזה הולך ונסדק, והעובדה שאנשים כמו צחי הנגבי, כמו דיכטר, שכאמור, היא הרבה יותר ימני ממני, אבל קצת יותר שמאלה מאלקין והחברים שלו, העובדה שהם נכנסו למקומות ריאליים ואפילו מקומות טובים ברשימה, יחד עם ההדחה של פייגלין, מייצר תחושה שאולי בכנסת הבאה לא נראה את כל חברי הכנסת של הליכוד מתחרים אחד בשני, מי יותר ימני. אני חושב שא' הליכוד, זה לא פשוט להיות ימני, ואני גם לא מקבל את התוויות האלה קיצוני. אין קיצונים אף פעם בשמאל, אתה יודע, יש רק בימין, כי השמאל זה מאוד מתון תמיד. בתור שמאל קיצוני מצוי, אני יכול לספר לך, זה חדש. השימוש במילה קיצוני הוא... אולי רק בימין הקיצוני מדביקים לך את התואר. מעולם לא אמרו עליך שמאל קיצוני בתקשורת, אני בטוח שלא. למרות שאתה יודע, אם ניקח את האמצע, אתה ופייגלין נמצאים באותו מרחק מהאמצע. קודם כל, ממש לא. פייגלין אתה בצד אחד ובצד שני. הוא בעד סרבנות, אני נגד סרבנות, הוא בעד צירוף פקודה, אני נגד צירוף פקודה. אז חוטובלי, בסדר? חוטובלי. חוטובלי כבר יותר ציונית, אבל אני חושב שבצד הימני, שאני שואל את עצמי מה זה קיצוני, אז זה לא רק מי שמתנגד למדינה פלסטינית, זה גם מי שרוצה להיעצר את חופש הביטוי בתוך מדינת ישראל, מי שמחוקק חוקים באופן ישיר נגד בית המשפט העליון. יש עוד הרבה מאוד מקומות למדוד בהם את הסקאלה של הקיצוני. יריב, מפלגת השמאל, נגיד, שבועות אחדים לפני הבחירות, הצביע פה בעד סגירת עיתון מסוים, ישראל היום, יש לי איזה קשר אליו, גילוי נאות. אבל לא משנה, אז תעזוב אותך מחופש ביטוי, כל אחד יש לו את הכלי תקשורת שהוא לא אוהב אותם, והוא מוכן לסגור אותם בכל מיני המטלאות. אני חושב שהליכוד בסופו של דבר יש לו רשימה טובה. צר לי על כך שחוטובלי וגם פייגלין לא נמצאים ברשימה. אני חושב שפייגלין העניק נופך אידיאולוגי לרשימה הזאת. יש לו קו ברור, אבל גם ככה הליכוד נשאר די בימין. יש לי תקווה אולי נאיבית. ואין שם מנדט לשתי מדינות לשני עמים, זה מה שחשוב לי. יש לי תקווה אולי נאיבית שחברי כנסת בליכוד בכנסת הבאה לא ירגישו מאוימים ולחוצים, ויצביעו חלקם על פי צו מצפונם, מאלקין ולוין אני לא מצפה להרבה, אבל יש גם כמה אנשים בליכוד שיכולים להוכיח שהם לא קיצוניים אלא מתונים, ואולי תהיה להם הזדמנות כזאת. אולי תהיה פה ממשלת אחדות. ברשותך, אני רוצה להזמין אלינו עכשיו מישהו לא מהליכוד, אבי דבוש, מתמודד בפריימריז של מרץ, פריימריז מסוג מסוים, הוא גם חבר קיבוץ בעוטף עזה. לא חבר קיבוץ, אני מתגורר בקיבוץ. ברור חיל. ברור חיל. אתה מה שנקרא הרחבה. נכון, אני אשקלוני במקור וברור חיל בהווה. אז לא היית... אבל יש גאווה, מלפני 2000 שנה דיברנו על זה. התנועה למען עתיד הנגב המערבי. אז קודם כל ברוכים הבאים. פריימריז במרץ, בחצי משפט, זה לא בדיוק ש... הפריימריז במרץ ישבו טובי הפרופסורים במדעי המדינה, הרעיון זה לייצר איזונים ובלמים. יש 17,000 מתפקדים שבחרו ביום ראשון שעבר ועידה של 1,000 איש, פחות או יותר. היום תושלם הוועידה, וב-19 לינואר הוועידה תרכיב את הרשימה. ו7 מקומות ריאליים בכנסת, נגיד, אתה... אינשאללה הרבה יותר, אנחנו רק בהתחלה ובתנופה. מהפך עם מרץ. אבי עושה קמפיין תקשורתי די מוצלח, אני רואה אותו בהרבה מאוד מקומות, והשם שלו רץ הרבה, הוא גם מביא צביון אחר לרשימה של מרץ, גם מבחינה גיאוגרפית, המקום שהוא מגיע ממש ליד עזה, והוא מייצג קבוצה מאוד גדולה של אנשים שחלקה מצביעי מרץ, חלקה מצביעי מפלגת העבודה, לדעתי גם אנשי יש עתיד. יש שם אנשים שגרים ליד עזה, הם אולי המטרה. אני באמת לא מבין איך מישהו יכול לגור ליד עזה, בצורה נורא פשוטה. ולהיות שמאלן. כי מי שגר ליד עזה, הוא משלם את מחיר הסכסוך בצורה יותר גדולה משאר אזרחי מדינת ישראל. והאינטרס של תושבי עוטף עזה בפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני גדול יותר כנראה. למדנו מהמהפכה הפמיניסטית האישי או הפוליטי. כשאני מסתכל בבית שלי ואני לא רוצה להידרר, אנחנו באמת לא מסכנים ובחרנו להיות שם, אנחנו אוהבים את האזור וכו', אבל אני מסתכל על הילדים שלי וגם אחרים על הילדים שלהם, זה באמת מלחמה על הבית. 14 שנים של אין כיוון, אין אסטרטגיה, חייבים להסתיים. מה זה 14 שנים? מאז הקסאם הראשון? מאז הקסאם הראשון. אותי לימדו, אני למדתי בחינוך הדתי, הלאומי. כן, גדלת שם? גדלתי במשפחה ימנית, כן, אור עציון וכאלה. הייתה לך כיפה פעם.
הייתה לי כיפה, עדיין יש כיפה שקופה, אני מסורתי ומוביל את בית הכנסת בבור חיל, ואותי לימדו גם שם, בבית המפדלניקי, ליכודניקי, שמלחמות מסתיימות בהסכמה, בין אם זה הסכמי שביתת נשק או הסכמי שלום. לא תמיד. אבי, תמיד זו צריכה להיות המטרה. לפעמים צריכים אחריו, אחרי זה בא הסכם. נהדר, אז אנחנו ממתינים לדבר הזה, וכל הזמן בזבוז זמן, ועוד סבב ועוד סבב, זה לא הולך. כאילו, אנשים לא מבינים שאנחנו בתוך מלחמה תמידית. ב-14 שנים האלו נעשה ניסיון מאוד דרמטי מצד ישראל להגיע למצב טוב יותר. היו שם לפני 14 שנים, אתה יודע, איזה 20 יישובים בגוש קטיף, אינם עוד. כי רצינו להגיע לפתרון ברוח יריב אופנהיימר. שוב, חוסר אסטרטגיה, בדיוק, זה חד צדדיות. גם אני, בכל הזדמנות אמרנו, הסיסמה שלנו הייתה יוצאים מעזה מתחילים לדבר, לא יוצאים מעזה סוגרים את הדלת. וידענו שאם לא יפתרו את הסכסוך, העזתים, הפלסטינים שגרים בעזה הם חלק מהבעיה הישראלית-פלסטינית, הם חלק מהעם הפלסטיני, וכמו שאי אפשר לפתור את הבעיה רק עם בן אדם אחד, אנפוליס למשל, אנפוליס, זה לא היה אחרי ההתנתקות, גם דיברנו, גם יצאנו, אבל לא הגענו להסדר, וגם בנינו התנחלויות. 26 לאוגוסט הייתה מסיבת עיתונאים מפוארת. דיבר ראש הממשלה שלנו מהימין, נכון? הממשלה הכי ימנית בשנים האחרונות, אופק מדיני חדש. מה הוא עשה בשביל הדבר הזה? הוא אמר, אופק מדיני חדש. ועדת שרים, קבינט, שיחות שלום, ועידה אזורית, איחוד אירופי, טורקיה, מצרים, שום דבר, נדה. ואנחנו לא מוכנים לקבל את הדבר הזה יותר. אתה חושב באמת שהתנהלות אחרת של נתניהו היא זאת שהייתה מביאה את הפלסטינים? אין לי ספק. כמובן שיש שני צדדים, אבל אני מדבר על הצד שלנו. לא נעשה אפילו שמינית מכל הכוח שישקיעו. בוא לדבר, הוא אומר, בוא לדבר. זה לא העניין של התנהלות של נתניהו, זה עניין של תפיסת עולם. ואתה יודע שנתניהו נמצא בתפיסת העולם שלך. אפשר להיות נורא נחמדים, לשבת, לדבר, אפילו לשחרר אסירים. הנה, אני הולך איתך, שחררתם אסירים. בסוף יש שאלה נורא ברורה. האם מוכנים להפרדה על בסיס שתי המדינות או לא? ממשלת נתניהו לא מוכן לזה, הוא עושה בדיוק את ההפך. וכן, שהוא בונה עוד התנחלויות ויוצר מצב שלעולם לא נוכל להיפרד מהפלסטינים, זה גם משפיע על הפלסטינים בעזה, וזה גם משפיע על מי שמתגורר מסביב לעזה, וכל עוד לא נפתור את הסכסוך, נמצא את עצמנו גם במלחמה מול עזה. עזה היא חלק מהבעיה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, היא לא איזה עם חדש שהגיע לשם ויש לנו איתו סכסוך. 14 שנה אנחנו תחת אש, גם ב4 חודשים האלה, אגב, חדירות ורקטות והתראות ומנהרות. בוא תציע אתה, מה אנחנו יכולים לעשות חוץ מלארוז? כל הזמן שואלים אותי, למה אתה שם? בשביל הילדים וכו'. מה אני יכול לעשות? אני פטריוט, ציוני, אני רוצה להישאר שם. מה אתה מציע? תשמע, בעזה, מאז אנחנו יצאנו, בשומרון, ברוך השם, לא יצאנו עדיין, אז בכל זאת זו עובדה שתושבי עוטף, אני יודע, קלקיליה, אז לכבוש את עזה ולשלוט בעזה? חייהם טובים יותר מחייכם שם בעוטף עזה. אתה מציע לכבוש את עזה ולשלוט בה? לא, אז מה אתה מציע? אין פתרון, כשאתה יוצא ממקום מסוים, אז אין לי פתרונות קסם. אין לי פתרון צבאי לכל דבר, אולי יש, אבל הוא באמת יקר מדי. אני רק אומר, אז לפחות לעתיד, בוא נפיק את הלקחים, שלא יהיה לנו איזה 5-6 עוטף עזה. ראש הממשלה בילף אותנו, אופק מדיני חדש לא היה. תשמע, זה היה מין אמירה ריקה כמו שתי מדינות ברוך השם, יש לי ביקורת על נתניהו מפה ועד הודעה חדשה, לא שמחתי, לא הייתי מאושר כשהוא דיבר על האופק המדיני הזה, וגם לא כל כך האמנתי. כי איזה אופק מדיני יש? אנחנו מכירים פה את כל השותפים. אנחנו צריכים לשאול אותך תמיד כפרשן לענייני נתניהו, מה מתכוון באמת? אמרת שלצאת משטח, ורמזת שיוצאים משטח יש רק בעיות מהסיפור הזה ופגיעה בביטחון. אני מזכיר לך שכל פעם שעשינו את זה הסכם שלום מלא, העניין הזה נפתר, גם עם מצרים, שאני מניח שלא תמכת בנסיגה מסיני, וגם בהסכם השלום עם ירדן, אמנם על שטח קרקע קטן יותר. לכן, בסוף, שאנחנו שואלים את עצמנו מה מקור הסכסוך הוא המוטיבציה בין היתר של הצד השני. וככל שאנחנו נשלוט בצד השני, הם לא יוותרו על אותן זכויות בסיסיות שאתה לא הסכמת לוותר עליהן, הזכויות הבסיסיות לעצמאות מדינית. אתה גם, יריב אופנהיימר, וגם אתה, אבי, לא יכולים להבטיח לי, לאור תקדים עזה, שאם כן נעשה את כל מה שאתם מציעים, אז יבוא... ואם היינו יכולים, היית הולך איתנו? גם אז לא. יש דברים שבכל מקרה לא הייתי מוכן לוותר עליהם, זה נכון. על ירושלים אני חושב שגם אתם לא הייתם מוכנים לוותר, על המערב ירושלים לפחות, בסדר? על תל אביב, על הרצליה, על בור חיל. אין שאלה. זהו, אז כל אחד יש לו את המקומות שאומר, אפילו תמורת שלום אני לא מוכן. קל וחומר שאני לא חושב שנגיע לשקט ושלווה, אם אכן
ניישם את תקדים עזה בשומרון. בוא נשקיע עשירית. לא, ניסינו כבר. לא, עשירית מהכוח הצבאי. איך ניסינו? הנה, 4 חודשים. ניסינו כבר. 4 חודשים, אחרי קיץ כל כך טראומטי. שום דבר לא נעשה. נתנו לפלסטינים הכל והם לא הסכימו לקבל. ואני אומר, זה נכון. נתנו להם התנחלויות, ונתנו להם עוצר, ונתנו להם מבצעים צבאיים, ומאחזים בלתי חוקיים, ומחסומים. הכל נתנו להם, הם לא הסכימו. כל יום שעובר, אנחנו מגיעים למצב שבו אתה תנצח, ואנחנו גם אם שנרצה, לא נוכל להתנתק מהם. אבו מאזן באמת הולך לאום, הוא לא הצליח, אז עכשיו הוא הולך להאג. הרשות הפלסטינית בחרה לצאת לעימות עם מדינת ישראל, ואנחנו איננו יושבים בחיבוק ידיים. אנחנו לא ניתן לגרור את חיילי צה"ל ומפקדי צה"ל לבית הדין הבינלאומי בהאג. מי שצריך לתת את הדין אלה ראשי הרשות הפלסטינית, שכרתו ברית עם פושעי המלחמה של החמאס. هذه التهديدات تعودنا عليها التهديدات الأمريكية والتهديدات الإسرائيلية ويجب أن لا تخيفنا هذه التهديدات لأن المصالح العليا للشعب الفلسطيني بالنسبة لنا هي الأساس وليست الأموال التي تقدمها الولايات المتحدة الأمريكية. علينا أن نبقى متمسكون بحقوق شعبنا الوطنية. אז בוא נגיד משהו על הפלסטינים, אנחנו מדברים הרבה על היהודים. קודם כל, אם אבו מאזן היה רוצה לשבת ולדבר, אז נתניהו היה יושב ומדבר איתו. הוא לא רוצה, הוא חושב, ואני חושב שפה קצת השמאל הישראלי אשם, פיתה אותו שהוא יכול להגיע להישגים בלי לשלם מחיר. הוא הולך לאום באופן חד צדדי, אני רוצה להזכיר לך, גם באסטרטגיה של אבו מאזן אנחנו אשמים, גם בנתניהו אנחנו אשמים. מי יושב איתו במוקטעה? לפעמים לא אני, זה הבגלון. שישב איתו נתניהו. אני רוצה להזכיר לך שאבו מאזן בא עם הצעה מאוד ברורה, והוא אמר לנתניהו, אני מוכן למשא ומתן, 3 חודשים אנחנו נשב על הגבולות, בוודאי שזה נשמע לרציני, מכיוון שמבחינת נתניהו, מה שהיה לו מאוד נוח... אבל גם לא זה הוא לא בא. לא, אבל נתניהו סירב. מבחינת נתניהו היה לו מאוד נוח לבוא למשא ומתן ולא לדבר על כלום. למשוך עוד שנה ועוד 2 ועוד 3. עכשיו אנחנו תמיד מדברים פה על האילוצים של נתניהו בליכוד ובפוליטיקה הפנימית. גם לאבו מאזן יש פוליטיקה פנימית, וגם אצלו מסתכלים עוד דור של ילדים צעירים ששואל לאן אנחנו הולכים. עוד עשור של כיבוש, עוד דור של כיבוש. אנחנו רוצים לראות לזה סוף. אני מרגיש שהלחץ על אבו מאזן הרבה פעמים לא בא מתוך השעב הפלסטיני, איך הוא אומר, העם הפלסטיני, אלא מבחוץ. הוא מרגיש שהוא לא יכול להיות פחות אפיפיור מהמחנה השלום אצלנו. אני חושב אני לא יודע לחזות אם אבו מאזן הוא סאדאת, המנהיג ההיסטורי שיחתום מחר על הסכם שלום מלא עם מדינת ישראל. אבל אני יודע דבר אחד ברור, שלא ניסינו את זה. למה לא ניסינו את זה? כי יש כאן ממשלה שלא רוצה את התוצאה. ממשלת נתניהו לא רוצה שהמשא ומתן יצליח. היא לא רוצה ללכת לשתי מדינות. ולכן לא היה לו באמת פאודר לשלום. התחושה שלי היא שגם מרץ וגם הבית היהודי ישבו באופוזיציה בכנסת הבאה, כי יהיה פה ממשלת אחדות, הליכוד ילך עם הרצוג. ממשלת שיתוק לאומי. נכון, אתה צודק. מבחינת לא... מבחינה חברתית ומבחינה מדינית, זו ממשלת שיתוק לאומי. חברתי אולי דווקא כן יעזור, כי חברתי דווקא אפשר להגיע להרבה הסכמות. את זוכרת תקדים ממשלת האחדות פרס שמיר, שהייתה ממשלה די מצוינת מבחינה כלכלית. יש ויכוחים גם על זה, זה תחילת ההפרטות הגדולות. אני לא רוצה לנבא את הנבואה הזאת, למרות שיש לה סבירות. אני לא בטוח. אני עדיין חושב שיש סיכוי, אני לא רוצה להיכנס פה לתעמולת בחירות, אבל יש סיכוי שנראה גם מהפך שלטוני. אני חושב שנתניהו הגיע לבחירות האלה. נגיד שהרצוג לוקח מקום ראשון, לוקח את מרץ, כמה מנדטים? כמה? 15, אינשאללה. חגי, אם זה תלוי בי. אבל הוא לא... אז הוא צריך להרכיב ממשלה מוזרה עם מנדטים. אני רוצה לומר, בבחירות הקודמות, שמאלה מנתניהו הגיעו 59 מנדטים. שמאלה מנתניהו. כלומר, היו חסרים לגוש השמאלי עוד מנדט אחד בשביל להגיע לשוויון, וזה היה בחירות שידענו מהיום הראשון שנתניהו הוא ראש ממשלה, והייתה שאלה רק איך תראה הקואליציה שלו. אנחנו נמצאים היום בבחירות שיש סימן שאלה מי ירכיב את הממשלה, שאלה דרמטית, במיוחד אחרי כל כך הרבה שנים של שלטון נתניהו. אני חושב שלראשונה יש מתח באוויר, יש תחושה שהבחירות האלה יכולות להיות מאוד מאוד מעניינות ומפתיעות. אני לא אתפלא אם לקראת הימים האחרונים נראה התחזקות של שתי המפלגות הגדולות, גם של הליכוד
וגם של העבודה, בניסיון להכתיר ראש ממשלה. על חשבון מרץ. ולכן אני לא הייתי כל כך מהר לקבוע שאנחנו נראה אחר כך ממשלת אחדות. אתה צריך לתקוף פה לא את נתניהו, אלא את הרצוג. אני לא צריך לתקוף, אני יכול להגיד מה מרץ. מרץ, כמו שאמר אחינו בנט, לא מתנצלים, מניפים בגאון את הדגל החברתי-כלכלי, מניפים בגאון את הדגל המדיני, ואני חושב שיראה הבוחר וישפוט. כלומר, כל העניין הזה של בחירה אסטרטגית, שאנשים באמת עושים לצערנו, כמו ראינו את זה ב-2009, ואז מה יצא, קמנו עם איזה ראשת ממשלה לחצי שעה, ובסופו של דבר המשחק הקואליציוני מנצח, אין מה לעשות. אם רוצים רוטציה עם נתניהו, אז זה להנציח את השלטון שלו עוד 4 שנים. ולשלכם לא מפריע קצת, אמרת עכשיו בצדק, שהיחס היה 59-61 בפעם הקודמת, אבל ה-59 כולל את חנין זועבי. אתה לא מפריע לך ללכת איתה, או עם תואמיה... קודם כל, גם חנין זועבי נבחרת ציבור. זה הדבר הראשון. ויש קהל שהצביע לזה לא לי באופן אישי. אבל אני אומר ששמאלה מנתניהו היו 59. האם מזה אפשר להרכיב קואליציה? יכול להיות שלא. יכול להיות שחלק מהסיעות יהיו בצד, ואתה נעזר בסיעות חרדיות, אבל השאלה הזאת בין האם הרוב במדינת ישראל הוא ימין ושמאל, ראינו בבחירות האחרונות שבאנו כשמאל מחנה חלש, שברור שהוא מפסיד, שכמעט ניצח. ואני אומר לך משהו, בסופו של דבר, אני לא יאיר לפיד שאומר הזועביז, מאחורי כל נבחר ציבור, מאחורי כל מנדט יש ציבור שבחר, והניסיון נתניהו היה הולך עם מיכאל בן ארי, היית תוקף אותו מפה. אני לא אמרתי ללכת, אבל ניסיון של הימין להדיר אוכלוסיות שלמות ולקחת את כל המגזר הערבי ולהוציא אותו מהמשחק, זה דבר שאני לא מקבל. אבל חלק משמעותי שם. אתה יודע, אייל ארד אמר לי, ב-2001, אריק שרון בזמנו זכה מול שרון, הם הזמינו את הסיעות הערביות, זה נשמע מדהים, הם הזמינו את הסיעות הערביות למשא ומתן קואליציוני. אין שום סיבה להדיר, לשים את כולם בגוש אחד בסקרים. הזכרת לי עוד סיבה עכשיו, למה לא להתגעגע לאריק שרון. תשמעו, אבל הבחירות האלה באמת הן לא רק על חוץ וביטחון והסדר שלום, אלא גם עכשיו יש ניסיון לקחת אותם למקום של השחיתות. מי שעושה את זה, זה יאיר לפיד. שחיתות זה להזמין הביתה גלידה פיסטוק על חשבון הציבור, אדוני ראש הממשלה. ולהעביר ריהוט גן לווילה בקיסריה ולבקש שישלמו לך על המים של הבריכה ולהיאבק על זה שיקנו לך מטוס. שחיתות זה כששר השיכון אורי אריאל מהבית היהודי לוקח דירות ציבוריות שמיועדות לאימהות חד-הוריות ולמשפחות מצוקה ומוכר אותן ללא מכרזים לרבנים שהוא מקורב אליהם. זה נשמע כמו טור בעיתון או משהו כזה. זה נשמע סוציאליסטי ממש. זה לא נשמע בעיניי משכנע. אני חושב שיאיר לפיד קשה. יאיר אופרייבר, אני מסכים איתך. הוא נמצא בסיטואציה מאוד בעייתית. הוא הכניס את בנט לממשלה. הוא ישב עם נתניהו המושחת שאוכל גלידה פיסטוק. עם המטוס הפרטי. התחנן לו להקדים את הבחירות. לכן פתאום לבוא ולשמוע את מבקר המדינה החדש, מנסה לגרוף הון פוליטי על הגלידה פיסטוק, דרך אגב, הליברמן הוא לא דיבר שם בעניין הזה, אז הדברים האלה הם בעייתיים ביותר מבחינתי. אני מעדיף אנשים אידיאולוגיים שמרגיזים אותי, מאנשים חסרי אידיאולוגיה שמנסים להונות אותי ולצבור פופולריות על פופוליזם זאת. לא, אני חושב שאנחנו צריכים להקליט את הדבר הזה, זה משנה סוציאליסטית. הוא לא יכול ללכת לקואליציה איתם. דיור ציבורי וכו'. זה נפלא, אנחנו נזכיר לו את הדברים האלה בבוא היום, במשא ומתן הקואליציוני. אני מאוד שמח, הבן אדם שניסה לעשות יד אחת עם אורי אריאל, להרוג את הדיור הציבורי, ואנחנו עמדנו כחומה בצורה, הפורום לדיור ציבורי, והצלחנו למנוע את זה, אז עכשיו הוא מאדיר את הדיור הציבורי. אבל תן לי להרגיז אותך על הדיור הציבורי, אתה בטח רוצה להגיד. לא, אני רוצה לומר משהו אחר. הדברים האלה שאנחנו רואים גם בחשדות היום, בנושא ישראל ביתנו, וראשי רשויות בשטחים, גם מה שאנחנו רואים בדיור הציבורי. לא, אנחנו רואים בהחלט שהכיבוש, פעם הייתה סיסמה, הכיבוש משחית. אז כנראה שהכיבוש משחית. אתה לא מתכוון יוצאים מאוד. לא, אני שואל אותך באמת, האם אין איזושהי תחושה שאולי אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש? אולי מה שנפתלי בנט עושה לפעמים במחשכים ולפעמים בצורה גלויה, בין היתר עם הקידום של מוסדות תורניים מכספי מדינה על ידי החטיבה להתיישבות, הכספים שעוברים, חלקם חוקיים, אבל אנחנו רואים גם שחלקם לא. האם
זה לא צריך לעורר סימן שאלה, ויותר מזה, אם היו תופסים שחיתות כזאת, חס וחלילה במרץ או במפלגת העבודה, איך שהימין כולו היה נעמד ומתקומם. הזכיר לך את פרשת פואד בן אליעזר, שעכשיו עדיין מתברר. פרשה של בן אדם אחד, כאן יש מערכת עם ראשי רשויות, אנשים אידיאולוגיים שניצלו את הכספים לטובתם. אבל אני רוצה להגיד גם... אבל רק שנייה אחת. תשמע, מפעל ההתנחלויות קיים כבר, אתה יודע מה, 45 שנים. בערך, אני חושב שזו הפעם הראשונה באמת שאיזשהו רבב שחיתות כספית דבק בו. זאת אומרת שמישהו... השאלה אם השחיתות היא רק פלילית או השחיתות היא גם אוקיי, אז א' אני אומר, זה כבר מחנה גדול היום, 400,000 מתנחלים יש, אז קורה, כמו שיש הגנב העברי הראשון, אז יש גם המושחת, המתנחל הראשון, בסדר? אתה יודע, לא נדבר על כל נושא ההתנחלויות והחוקיות שלהם, והמאחזים הבלתי חוקיים, ותפיסה של קרקעות, וניסיונות להונות את המינהל, ואי כיבוד של שום צווים, כל הדברים האלה. אבל כן, בסוף זה גם מגיע לשחיתות אישית, ושזה מגיע לשחיתות אישית, הייתי מצפה במחנה שלך לטיפה יותר ביקורתיות עצמית על העניין הזה. וחלילה מי שימצא שוב חומים חטא בשחיתות, שילך לכלא גם אם הוא מתנחל ומהגרעין הקשה של המתנחלים. אין בכלל שאלה. אבל העניין הוא באמת, יש שחיתות פלילית ויש שחיתות ערכית. אני מחבר את זה גם, אפרופו, שבוע שעבר יצא ראש ממשלתנו, שהוא גם שר האוצר היום, נגד פקיד ממשלה בכיר, פרופסור דוד גילו, על העניין הזה של המונופול הגז. פתאום כולם מגינים על מונופול הגז. נושא אחר, בנק לאומי, השחיתות של הבכירים שם שהגנו על העלמות מס במיליארדים, אנחנו נשלם, הכל מעורבב והכל. אנשים צריכים ללכת לבחור ולשאול בשביל מי עובדים נבחרי הציבור שלנו. לא ברור לי בדיוק מונופול הגז, איך זה מתחלק מבחינה מפלגתית. זה לא עניין מפלגתי, בשביל מי עובדים המונופולים בדרך כלל, גם בנושא הכלכלי, גם בנושא הגז. גם ישראל ביתנו. באופן מוזר, דווקא אתם, שאולי רוצים לדבר על אחווה ועל ערכים משותפים ועל סולידריות חברתית, הנציגים שלכם, של הציונות הדתית בכנסת, תמיד לוקחים את הצד הקפיטליסטי, חסר החמלה וחסר ההבנה של מה זאת חברה סולידרית. בערוץ 2, בחדשות הכלכליות, לפני המהדורה המרכזית, את הצהרת ההון של אורית סטרוק מחברון. וואו. אני ראיתי בית בחברון ב300,000. שוב, זו לא הנקודה. השאלה... אני רוצה לדעת, שיפנו אותה מחברון, היא גם תגיד שהבית שווה 300,000 בשביל מי עובדים נבחרי הציבור שלנו? בשביל אנשים של הכסף הגדול והטייקונים והאנשים שמביאים מאות מיליארדים, או בשביל 99%, וזו השאלה שצריכים לשאול. אני מתנחל סוציאליסט, למשל, לא קפיטליסט, אבל בסדר. אז בעניין הזה אנחנו בקואליציה. אהבתי, לא אהבתי, אנחנו מתקרבים לסיום. נשלח אהבתי, ואני בטוח שאתם תצטרפו אליי למיזם 929, התנ"ך, עכשיו כל יום פרק תנ"ך של הרב בני לאו. אתם יודעים על מה מדובר? יודעים. אז אתם תדעו, כי הוא התחיל עכשיו משהו שכל יום מישהו אחר, מכל איזה פינה אחרת של הקשת הפוליטית, החברתית בישראל. אני יודע שהיו על זה המון ביקורות, על הוצאת הכספים וכו'. לא, קשה לו דווקא עם הדתיים, לא עם החילונים. עם הדבר עצמו, מבחינת לשים את התנ"ך במרכז, אז אני לגמרי, אני נותן דרש פרשת שבוע כל יום שישי בבית הכנסת, מאוד מחובר, מבחינה הזו נפלא. גם בזה אנחנו בקואליציה. הלייק שלי הוא ליועץ המשפטי לממשלה, שהציל ברגע האחרון את ערוץ 10, בושה שהיינו בכלל צריכים להגיע לשלב הזה. הוא לא יודע אם הציל, אבל דחה קצת את הקץ. ונתניהו הפסיד נקודות מיותרות מבחינתו בעיניי על העץ הזה שהוא טיפס עליו בנושא של ערוץ 10. אני חושב שהוא עשה את זה, יש לי סימפתיה לערוץ 10, לא רוצה שיסגרו אותו חלילה, אבל דווקא ההתנהלות פה של היועץ המשפטי הייתה, אוקיי, אז נעזוב את החובות שאתם חייבים, כי זה עכשיו פופולרי. זה לא חובות שחייבים, אלא זה דברים להמשך לעתיד, והגיוני מאוד שבתקופת בחירות, בוודאי, גם לא בתקופת בחירות, אבל בוודאי בתקופת בחירות שממשלת מעבר, זה לא הזמן לסגור שום ערוץ טלוויזיה בישראל. אני נגד סגירת ערוצי תקשורת, כן. שלמה זה ערוץ תקשורת? ומה זה ביטאון? מי אתה לא אוהב? אני לא אהבתי את אורי אריאל ואת הדברים שהתגלו. דרך אגב, בתחקיר של חיים ריבלין בערוץ 2 על הדיור הציבורי, מה שגם לפיד התייחס אליו, על כך שבמקום לתת דירות לנזקקים, למי שבאמת זקוק להם, נותנים אותם לעמותות. אתה יודע מה לא אהבתי במיוחד? לא אהבתי את היעדר התגובה של אורי אריאל. הוא הגיב הודעה מפורטת ביותר, לקח לו באמת יומיים שלושה, הוא פשוט אמר, מדובר בדירות שממילא אי אפשר היה למכור אותן, והוא חילק אותן לאוניברסיטת באר שבע ולכל מיני, לא רק למתנחלים או לעמותות דתיות. אני חושב שכאן אנחנו רואים עוד פעם
שאורי אריאל שינה את שם המשרד שלו, זה גם שינוי שעלה הון תועפות ממשרד הבינוי והשיכון למשרד הבינוי. מה שחשוב לו זה רק לבנות את הדירות, אחר כך מי שגר בהם זה כבר פחות חשוב. במקרה הזה... שפרס הקים את המשרד לשיתוף פעולה אזורי, לא כאב לך שמשנים שם שם ועושים, תעזוב אותך. לא, אבל כאן יש כאן שינוי שהוא מהותי, והוא מראה לך גם מה אורי אריאל עושה. לא הגענו לזה בסיום, זה לא אוהבת כמובן את ההחלטה של בג"ץ לעקור את היישוב עמונה, אני חושב לפנות למאחז הבלתי חוקי עמונה על אדמה פרטית פלסטינית. שנה, זה החלטות שצריך להשיב לבתי משפט שעוסקים בנדל"ן, לא בג"ץ, זה לא בכלל תחום ענייניו, אבל על זה נראה אולי בתוכנית אחרת. עוד, יש שנתיים עד הפינוי. אבי דבוש, נאחל לך בהצלחה, נאחל לכולם בהצלחה, גם ליריב אופנהיימר שלא מתמודד. לכולנו, גם לכם. כל טוב לכם, נתראות בשבוע הבא.